שלום לכולם, אנחנו בשיעור On-Shape בשיעור מספר 16, והיום אנחנו הולכים לדבר על יצירת חור בתוך החלק. אז let's go, אנחנו נפתח מסמך חדש, document, ניתן לו lesson 8. Sketch, כמובן, נבחר front, normal to sketch plane. סטייה כולם. ונתחיל. ניקח רקטנגל טול, צור איזשהו מלבן, לא משנה לי כרגע מידות, למרות שכמובן שאתם עושים סרטוט, אתם בונים משהו, כן, המידות זה מאוד קריטי, אבל לצורך הדגמה שאני עושה זה לא קריטי לי כרגע. אוקיי, ואני עושה אקסטרוד. אקסטרוד. שמן יותר, נגיד 40. ו-V. עכשיו תראו מה אני הולכת לעשות, אני בוחרת קודם כל אני בוחרת איזשהו מישור, נגיד מישור הזה, ועל זה אני אעשה סקייץ' חדש, ורק נגיד שזה יהיה נורמל טוב, שאני לנוח לעבוד. אוקיי, ושוב פעם אני אקח רקטנגל טול, סרטט פה איזה רקטנגל. אוקיי, ועכשיו אני אהפוך אותו ל construction line. רגע. construction line. נעלם לי. אוקיי. וכל פעם צריך ללחוץ אותו. הנה, construction line. עכשיו, יש לי עוד כלי שעדיין לא הראיתי לכם. זה נקרא point, נקודה. זה גם כן כלי מדהים. אוקיי. הנה, זה נמצא פה ליד טקסט, ליד אותיות. point, ואני אשים point בכל פינה פה. point, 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 point. אתם יודעים מה? אני אקח עוד רקטנגל ואסרטט אותו. אסרטט אותו סתם. משהו? יותר מדי קטן. רגע. אוקיי, רקטנגל כזה, ואפילו אם אני לא אעשה אותו אופסט, כן? בואו נבדוק את זה, נגיד שהוא יהיה שלם, לא אופסט. שלבטל אותו, את האופסט הזה. עדיף שאני אמחוק את זה ופשוט אסרטט מלבן חדש. איך
כך הפעם. ושוב פעם ניקח את הכלי פוינט, ואני אעשה פוינט גם פה וגם פה. אוקיי? אם אתם רואים, יש לנו פה את הפוינטס שנכנסנו וגם את המלבינים. עכשיו אני הולכת ל... ליד של, אתם זוכרים? למתי השתמשנו בשל, שיצרנו כזה מין קרע, כן? אז הנה יש פה הול, וזה פותח לי, אני צריכה לבחור רק את ה... שהוא מעניין, ברגע שאני לחצתי על הול, תראו, זה... יש לי פה מסך שקיבלתי, אבל הוא כביכול כאילו לא זמין. מה הסיבה? תראו, פה כתוב שזה אינץ', כן? ואצלי המידות הן במילימטרים. אני צריכה לשנות פה למטריקס, ואז זה הופך להיות לזמין. עכשיו, יש פה כמה סוגים של חורים, כן? גם הקוטר, גם העומק. שונה, לא משנה, אני אבחר באחד מהם, זה לא קריטי כרגע, אבל תראו מה שאני עושה. אני צריכה קודם כל לבחור איפה אני רוצה את החורים, אוקיי? אז אני מסמנת את הפוינט שאז בניתי. פוינט הזה, פוינט הזה, וזה, וזה, גם את הפוינט הזה, וגם את הפוינט. תשימו לב שזה שונה, נכון? פה יש פשוט חיבור, וזה הפוינט שאני הכנסתי, אוקיי? בסדר? ונגיד אני בחרתי, לא יודעת, בזה. יהיה 10. אוקיי, אז זה מיד עשה לי חורים בכל המקומות שרציתי. אני חושבת שזה... לא, יש עוד דבר חשוב. נגיד ואני רוצה לשנות מיקום של החורים האלה, כן? אז אני צריכה לחזור לסקאץ'. סקץ' של החורים, דאבלינק, אוקיי, ואז אני יכולה לשנות פה דברים, אני יודעת, נגיד אני רוצה להקטין את זה, כן, או שנגיד פה, אוקיי, וזהו, ואז וי, בבקשה, זה השתנה גם. אבל אם אני רוצה לשנות דווקא צורה של החורים, או קוטר, או עומק, אז בשביל זה אני צריכה להיכנס ל-hole, double click, ואז אני יכולה לעשות פה שינויים, נגיד אני רוצה סוג אחר של החורים האלה, נגיד כזה, אוקיי, ואני נגיד רוצה שזה לא יהיה בליינד, אלא שזה יהיה through all, עד הסוף, אוקיי, ואני עושה לי, בבקשה, יש לנו חורים. through all part, כל החלק.
זהו להיום. ביי ביי.